בראתי יצרה, בראתי לא תורת הבלין. בכל אחד מאיתנו יש רע. אתם רוצים למגר את הרע הזה? אני חושב שלעבור את העולם הזה, בלי להיות רע, כמעט בלתי אפשרי. כמעט בלתי אפשרי. הרע הוא מובנה בתוכנו. היצר הרע שמושך אותנו לדברים רעים עשוי מאש, ואני עשוי מבשר ודם. אני הולך לישון והוא ער, הוא מלאך. כן? אני ילד קטן, לא יודע מימיני ושמאלי, והוא כבר מבוגר בין 5,779 שנים. אני עשוי בשר, והיצר שבתוכי, המלאך הזה הוא רע. איך אני אוכל לנצח את הרע? את הקנאה, את הרצון להרע לאחרים, את הרצון שהאחר לא יהיה, להשפיל, להוריד, להשתלט על התאוות. כל גבר יודע, כשהוא רואה פתאום איזו אישה מדהימה ביופיה, פתאום איזה משהו בוער בך בתוכך, איך אני מצליח לנצח אותו? תשובה אחת. הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת הבלים. כלומר, יש לי מלאך שיכול לנצח מלאך, ורק מלאך יכול לנצח מלאך, זה התורה הקדושה. כדי להשתנות, לנצח את ה... וזה אמרת, התחלתי בשיעור ואמרתי לכם איזה חכם הרואה את הנולד. יש שם שלושה דברים שאני מייעץ לכם לקחת לחיים שלכם. איזה חכם הרואה את הנולד, איזה העשיר השמח בחלקו, ואיזה הוא גיבור הכובש את יצרו. איך אני יכול לנצח את היצר? וואי, יש פה בחור, אני לא יודע אם לספר את זה. הוא מרשה לי לספר את זה. לא אגיד את השם שלו כמובן. בחור יפה תואר, שפה לומד איתי כל הזמן, קבוע. בא לו אחד הניסיונות הקשים ביותר בחיים. גבר נשוי, משפחה, בחור למופת. ואחת העובדות באה אליו והתחילה לספר שהיא מאוהבת בו. צערי גם נשואה. והיא עובדת איתו, והוא בא אליי ומספר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות. אני הרצתי אותו על זה, שהוא בא לפתוח ולקבל עזרה. והסיפור הזה נמשך שנתיים ימים. שנתיים ימים של on and off, והוא נסע איתי עכשיו לאומן, לאוקראינה. היינו, שבת היינו בקבוצה באוקראינה. והוא בא איתי, הוא סיפר לי שכשהוא הגיע, היא ניגשה אליו ואמרה לו, תתפלל עליי שאני אצליח להתגבר על הרגשות שלי כלפיך. והוא אומר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות. הדרך, הוא הצליח להתגבר. הוא הצליח לנצח, להיות נאמן לאשתו. הוא בשנייה היה מפרק את הבית שלו ושלה. משאיר, לא יודע כמה ילדים, לא עשיתי חשבון, הרבה ילדים שכל החיים היו סובלים בגלל שטות של רגע. הוא הצליח להתגבר על זה רק מסיבה אחת. כי הוא היה מגיע לפה, והיינו לומדים ביחד. ולומדים ביחד, והייתי מחזק אותו. והיה שומע ומתקרב, והוא אמר לי את זה בנסיעה, הרב, אם לא הייתי מכיר אותך, לא אותי יגאל כהן, אלא את הכוח הזה שבורא עולם נותן דרך התורה הקדושה, הכל היה בורח לי מתחת לידיים. וברוך השם, עכשיו הוא בישר לי שזה נגמר. היא עזבה את העבודה וזה נגמר. הרי הדברים האלה קורים כל כך הרבה בחיים. לכל אחד יש ניסיונות. כל אחד עובר ניסיונות בחיים. אני תמיד מתפלל לבורא עולם שלא יעביר אותי לניסיונות, כי אני אדם חלש. אני מבקש ממנו שלא יעביר אותי בניסיונות, לכן אני גם לא מרגיש כיותר צדיק מאף אחד. כי אני אומר, אם אני הייתי עומד בניסיונות שלך, שהייתי יותר, יכול להיות שהייתי גרוע ממך. אני מתחנן לבורא עולם, אל תעמיד אותי בניסיונות.